אנחנו בשאלה מספר 3 במועד סתיו 2018, בפרק האנגלית הראשון, ואני מקריאה. An artificial heart. Heart זה לב. Artificial זה מלאכותי. אוקיי, אז לב מלאכותי. Was implanted. הושתל. In a human being. בבן אדם. For the first time. אז בעצם לב מלאכותי. הושתל בבן אדם. בפעם הראשונה ב-1982. נקודה פסיק ואני ממשיכה. The patient, כלומר המטופל, lived 112 days. אז המטופל חי 112 ימים with the... אוקיי. אז המטופל הצליח, בעצם הוא הצליח לשרוד, הוא חי עם הלב הזה למשך 112 ימים. אז with the, עם מה הוא הצליח לחיות עם הלב? אז בואו נראה. Hostage, בן ערובה. לא מתאים. סייקל, מעגל, הוא הצליח לחיות עם המעגל? לא. הוא הצליח לחיות עם הפאבריק? עם הבד? לא. אבל דיווייס זה מכשיר. הוא הצליח לחיות עם המכשיר. זו התשובה הנכונה. אוקיי? כי בעצם הלב המלאכותי הזה הוא מכשיר. הוא התקן. לכן תשובה מספר 4 נכונה.